שלום, צהריים טובים, מדבר איתם חנן מחברת וולדן. אני היום אסביר לכם על המעשנות המיוחדות שלנו. נתחיל להסביר על המעשנה הראשונה. מעשנה שיש לה בורר חשמלי, מה טמפרטורה ופורק לחץ. אני אראה לכם איך זה עובד ואחר כך נציג את כל הדגמים. אז אנחנו פותחים את המעשנה שבה הסגורה, בתצורה הזו. יש לנו בתוך המעשנה מגש לשבבים. אנחנו מניחים פה שבבים, סדר גודל של חופן. יש לנו מגש ורשת לאיסוף הנוזלים והנחת הנתח, דג, בשר, עוף, מה שנבחר. אנחנו נסגור, כמובן שלפני כן הדלקנו, המעשנה כבר חמה, ואנחנו יוצאים לדרך. סגרנו, בהתאם לסוג הבישול אנחנו נמתין את הזמן הרלוונטי. תוך כדי אנחנו גם נוכל לבדוק אם נרצה לדעת מה טמפרטורת הנתח, העוף או הבשר שלנו. בעזרת המתחום, ננעץ אותו בנתח ונוכל לדעת אם הוא מוכן או לא. אנחנו נמשיך הלאה ויש לנו פה כמה אקססוריז, אביזרים נלווים, כמובן שבבים שבאים עם הערכה. יש לנו פה מספר סוגי שבבים נוספים של עצים שונים שנותנים ארומה מיוחדת, כל אחד לפי טעמו, דובדבן, אלון, תפוח, אלמון. יש לנו פה רשת מיוחדת שניתנת להנחה בתוך המעשנה וניתן להוציא יחד איתה את הנתח או את הירקות שאנחנו צולים. אלה מגוון המעשנות שלנו. יש לנו מעשנות קצת יותר פשוטות שהן באות ללא הבורר. המשמעות היא שהן מתאימות יותר לדגים, פחות לעוף ובשר. והעוצמה שלהן היא 1100 ואט, המעשנות הגדולות יותר 1200. אני אלך איתכם לקטגוריה של מעשנות הקמפינג שלנו, ולפני כן נעצור על המתקן המדהים הזה, המיוחד והמעניין. מתקן שהוא גם מעשנה וגם גריל. יש לו גוף חימום, שהוא בא מלמעלה. הגוף חימום משמש אותנו בתור צליה. יש בו שני ברגים סך הכל, מחליפים פה למטה, מכניסים את הגוף חימום, והמעשנה, המתקן הופך להיות מעשנה. כמו שראיתי במעשנה הקודמת, גם פה ניתן להוציא ולהניח את השבבים. אוקיי. ואחרונים חביבים בקטגוריה, וחביבים באמת, מעשנות השטח שלנו, יש לנו תיבת אישון וסירי אישון בגדלים שונים. עובדים בדיוק באותו רעיון, הנחת שבבים בתחתית, הכנסת הנתח וכיסוי סגירה, והנחה ישירות על מדורה, על גריל גז, על גריל חשמל או על כל מקור חום שתבחרו. אחרון, חביב, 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 אהוב עליי באמת, מעשנה לשטח, לקמפינג, עובדת באותה תצורה, מניחים את השבבים פה למטה, יש לנו גם פה רשת להנחת הנתח ומגש לאיסוף הנוזלים. אנחנו נכניס את הנתח, נכניס את השבבים, נסגור את המעשנה, נניח אותה על גבי מדורה ונקבל לנו ארוחה בשטח מופלאה. תודה רבה לכם, well done.